רשת א' בסימן קריאה עם הסופר והעורך עמיחי שלו על ספרו החדש על החתרנות. רפי אפלויג טכנאי השידור, כאן באולפן שירי לב-ארי. שלום עמיחי. שלום. הסופר והעורך עמיחי שלו מפרסם כעת ספר חדש על החתרנות ובו מסה ונובלה. חלקו הראשון של הספר הוא כאמור מסה, שהיא בעצם מסע עם המחבר ברחובות העיר בין מחשבות על המודרנה ועל הפוסט-מודרנה, מסע בין תנועות חתרניות של המאה ה-20 כמו הדאדה, הסוריאליזם, דור הביט. והחלק השני של הספר הוא בעצם נובלה, שמה הסרטנים של סטלין, וזה סיפור חצי סוריאליסטי על ארקדי, חייל עולה מברית המועצות בבסיס נטוש באי שם, שאמור לשמור על איזושהי חבילה. בהמשך הסיפור מתברר מהי אותה חבילה, אותו סוד צבאי, וגם לא ברור עם מי הוא נמצא שם בעצם. מוקף בקבוצת אנשים שהם קיימים ולא קיימים. עמיחי, שוב שלום. אני רוצה רגע לדבר על ההתחלה של הספר הזה, דווקא על המסע, ואתה מדבר שם על האופציה של התאבדות, של למה לחיות בעצם. איזו מין שאלה שאתה שואל את עצמך כבר בהתחלה. כן, זאת שאלה שאין לה תשובה חד משמעית, למרות שזה לא אני, כן, זה הדמות שואלת אותה בהתחלה, חשוב לעשות את ההפרדה הזאת. זו שאלה שמתאימה לדמות עצמה, שהיא דמות שאין לה הרבה, היא חיה בתוך איזה וקום, בתוך איזה בועה, אין לה שום מסגרת תומכת, היא אסוציאלית, וזו הגדרה רכה אפילו למה שהיא. כשאתה אומר היא, הדמות, אתה מתכוון אליך ככותב, אתה מזוהה עם הדמות הזאת? ברור שזה איזושהי הקצנה שלי, זה לא אני כמובן, אם כי אנחנו חולקים הרבה תחושות וחלקנו בעבר לא מעט מחשבות. איך שתיארת את המסע בהתחלה, כמובן שזה מעין מסע בעין, גם, זאת אומרת, בעיקר דרך תחנות תרבות של הדמות ותנועות חתרניות במאה ה-20, אבל זה מה שיש לדמות הזאת בלבד. אין לה אנשים חיים, יש לה רק את התרבות ואת המחשבה על התרבות. אז בגלל זה כל לכאורה מסקנות שהיא מגיעה אליהן גם קשורות קשר ישיר למצבה הרגשי, כי אין אף אחד שיתווך בינה ובין העולם עצמו. הגיבור שלך הוא קצת, הוא נטול שם אם אני לא טועה. כן, אבל האמת שזה לא פעם ראשונה שהגיבור שלי נטול שם, אבל אני חושב שהפעם לא הייתה בזה איזושהי הצהרה מסוימת. פשוט אף אחד לא קורא לו בשמו, ובמסגרת הטקסט הוא לא היה צריך לומר את שמו. יש בו זה משהו טיפה תלוש מהחיים. טיפה, כן, הוא תלוש, ללא ספק. מה גורם לו? הוא עבר איזו טלטלה? כי הוא כותב, אחרי שאדם או חברה עוברים איזו טלטלה, הם נפרדים מההיגיון, מהסדר הכללי. אני חושב שהוא, כמו שאמרתי, איזו הקצנה שלי, הוא ללא ספק דמות שנמצאת על הספקטרום האוטיסטי בצורה כזאת או אחרת, שחי במין איזה בידוד, ללא סביבה מינימלית של תמיכה. זה הדמות, זאת אומרת, אבוד בעולם, תלוש, כל מה שנשאר לו זה באמת ההתעסקות הזאת בספרות ובמוזיקה ובמחשבות על זה. אבל באמת, אני חייב לומר שהדמות היא תוספת מאוחרת. המסע הזאת, בעצם הכתיבה של המסע הזאת התחילה בכך שהייתי צריך להחליף מישהי שיצא לחופשת לידה ולתת 2-3 הרצאות בקאמרה אובסקורה על תנועות חתרניות במאה ה-20. אז אני בדרך כלל מעביר סדנאות כתיבה, שזה משהו הרבה יותר דינמי, אבל כאן נאלצתי להעביר הרצאות פרונטליות של שעה ומשהו לפחות כל פעם, ולכן נאלצתי להעביר את הדברים לדף. ומזה זה בעצם התחיל, התוספת של הדמות באה מאוחר יותר. מה העסיק אותך, נגיד, בדאדה? אתה דיברת על הפרידה שלה עם ההיגיון. תראי, מבחינתי הדאדה, הסוריאליזם, דור הביט, היו הרגעים המכוננים שלי בכתיבה. אני מדבר כבר כאילו 20 שנה אחורה ויותר. מבחינה אינטלקטואלית וספרותית, אני רואה
תנועות חד משמעיות, אלא רק הרהורים, שלתנועות האלה היה כוח אדיר, והם עוררו השראה אדירה בחדשנות שלהם ובתעוזה שלהם. אבל בסופו של דבר, היום, בצורה קצת יותר מפוקחת ובוגרת, ואני מודע לזה שזו אולי פונקציה של איזה מצב נפשי או בגרות מסוימת, או התפכחות, או אפילו, את יודעת, כאילו, כשחוצים גיל מסוים. אבל כשמסתכלים עכשיו על היצירות הספרותיות שהם השאירו, אז הם לא השאירו יצירות ספרותיות שאפשר לקרוא אותם היום ולהתפעל מהם. רק בהקשר נסיבתי של זמן, זאת אומרת, רק אם קוראים שוב את הדרכים היום, בדרכים של קרואק לדוגמה, אז נכון, מתפעלים מהתעוזה שלו, מהחדשנות שלו, אבל אין בעצם ספר שיכול לדבר לדורות חדשים. זאת אומרת, זה משהו שהוא נגזרת של הזמן שלו כמעט בלבד, למרות שהדמות וההשפעה עדיין מחלחלים והם חשובים. זאת אומרת, הטקסט עצמו הפך לפחות חשוב, והוא לא צולח את מבחני הזמן. רוב הטקסטים, כהנעת קריאה, כחוויית קריאה. כחוויית קריאה. זאת אומרת, החשיבות שלהם היא מחוץ לטקסט בכלל. אז בגלל זה אני כאילו חי במין מצב מתמיד של חיפוש אחר ספרות ומוזיקה, זאת אומרת, ואני קורא המון, אז אני משארתי אותם מאחורה, זאת אומרת, הם כבר לא רלוונטיים עבורי במידה מסוימת, למרות שהם תמיד יהיו חלק ממני. אז במובן הזה, הכתיבה של זה מבחינתי היא לשים אותם באיזושהי מסגרת מסוימת, לתייק אותם, כמובן, הם עדיין נוכחים באיזושהי צורה תת-הכרתית וכיוצא בזה, אבל אני עברתי הלאה, אני מחפש כבר דברים אחרים. רגע, כשאתה אומר הם, אתה מתכוון לוויליאם בורוז, לג'ק קרואק, למי עוד? לסוריאליסטים, לאנדרי ברטון, לדדאיסטים, לכל החתרנים הגדולים. תספר אבל איך הם השפיעו עליך, קודם לפני שאתה עוזב. תראי, הקריאה של למשל משורר כמו רמבו, ושל טקסטים סוריאליסטיים, בעיקר המנשרים הסוריאליסטיים, תפסה אותי בגיל יחסית צעיר, אני יודע, 17-18, וכאילו התלבשה לי הרמטית על כל המערכת. וללא ספק השפיעו עליי, על האופן בו אני כותב, על האופן בו אני חושב שאומנות וספרות צריכה להיות וצריכה לשאוף. אבל יש משהו מוגבל, אם תקראי למשל טקסטים דדאיסטיים או כל מיני ניסיונות שהסוריאליסטים עשו, אז זה מאוד חדשני ומאוד מעניין ומרתק, אבל כבר לא מדברים אלינו. כל מיני ניסיונות שהם עשו, למשל לכתוב ישירות החלומות שלהם ללא עריכה, אז זה ניסיון מאוד מעניין, אבל היום לקרוא חלומות לא ערוכים, אני לא יודע. זה לא קומוניקטיבי. זה יכול להיות קומוניקטיבי כזה או אחר, אבל באיזשהו שלב ממצים את זה, זה מה שאני אומר. יש לזה אנרגיה אדירה בהתחלה, אבל זה ככה כמו כוכבי שביט, זה בא, נותן אור גדול, ואז נשרף ונעלם. כנ"ל לדור הביט, זאת אומרת, תסתכלי על שיטת הקאט-אפס של וויליאם בורוז, שהיה גוזר מכל מיני אלונים ומגזינים, כל מיני מילים, ומחבר אותם ביחד. אז זה רעיון אדיר וכיוצא בזה, אבל כשתקרא היום טקסט כזה, אז תגידי, אוקיי, את חייבת לזכור שזה בורוז ואת התפאורה והקונטקסט, אבל מעבר זה הטקסט לא יגיד שום דבר משמעותי. עכשיו, הגיבור שלך במסה הראשונה, הוא כל הזמן אוסף דברים לתוך קופסאות, והוא כותב המון על קופסאות. הוא אוסף ניירות וציטוטים לתוך קופסאות, דיסקים, ספרים, מזכרות של דברים שהוא זוכר, מזכרות של דברים שהוא כבר לא זוכר. מה זה הקופסאות האלה? כי אחר כך הוא גם הולך ברחוב, הוא מסתכל על כל הבתים, כל הבניינים, כל המבנה העירוני, כעל אוסף של קופסאות. תראי, זה קשור למה שדיברנו קודם לכן, על בן אדם שחי באיזה ניתוק מוחלט מהמין האנושי, ומחשבות התאבדויות כאלה ואחרות חולפות בראשו, למרות שתכנון מעשי לדבר הזה רחוק ממנו מאוד. כן, זה מין איזו אובססיה, איזושהי קפרית, איזה משהו לעשות. בהתחלה הוא כותב, אני רוצה להשאיר אחריי בצורה מסודרת, זה בן אדם ששואף לאיזשהו סדר מסוים, אבל זה לא העיקר הקופסאות בעצם. זה מין, אפשר לקרוא לזה, אם אנחנו מדברים במונחים של ז'רגון ספרותי, זה אפיון דמות ותו לא. הוא כל הזמן נע בין שפיות לאי שפיות, כן? הוא אומר, אני שפוי לגמרי, אבל זה אומר שהוא צריך להילחם על המשפט הזה, כן? אני שפוי לגמרי. כן, אני לא יודע אם הוא נע בין שפיות לאי שפיות, נכון.
אם כי הוא מקיש איזשהו הקש לוגי, שאם הוא מודע לעצמו ולדברים שהוא עושה והוא רואה אותם כדברים שעשויים להתפרש כחוסר שפויים, זה רק מצביע על כך שהוא בעצם הכי שפוי שיכול להיות, וזה משפט שאני מאוד מתחבר אליו, כי שפיות היא איזשהו משהו מאבד אחיזה, משהו הולך לאיבוד מהמודעות. אני לא מומחה לשפיות ולאי שפיות, אבל נראה לי שזה חלק מהעניין. אולי נקרא קטע מתוך הספר. עמדתי על החוף והסתכלתי איך המרחב הולך ומתמלא בקופסאות מלבניות גבוהות של משרדים המתנוססים ומגרדים את סנטרי ההיצ'קוק של העננים. הייתי רוצה לגור בתוך מבנה קונחייתי של גאודי העשוי רק ממילים. התחלתי לפסוע על החול האפור צהוב. בחוף לכאורה יש לך הצדקה להיותך לבד. רבים משוטטים לאורכו. ברם, אתה חייב להיראות כחלק מהתנועה. אי אפשר סתם לבהות בשפוכת מדוזות במצילים שריריים או באופק של סירות מרומזות. הרי החיים חייבים להוביל כל העת למקום כלשהו. אדם אינו יכול לומר שבתקופה זו הוא חושב בלבד. תמיד זה חייב להיות חלק מהעשייה ומתכנון של עשייה. אחרת יכלאו אותך בחדר בלי דלת. אתה אחרי צבא, לפני עבודה, לפני לימודים, אחרי עבודה, לפני נסיעה, אחרי נסיעה, אחרי לימודים. ועליך להיות תכליתי בכל רגע. הרי גם שינה היא תכלית, חלומות הן תכלית, וכמובן מחשבות הן תכלית. אי אפשר להתנתק לגמרי, אפילו לא לרגע, מפעימות המציאות. הן חודרות למים, לגז, לאוויר, לתוך גרגרי החול. ולכן אני לא רואה מישהו שכותב שוב ספר כמו בדרכים של ג'ק קרואק, או מקים תנועת דאדה. איני מתכוון למישהו שיעשה את אותם הדברים עצמם, אלא שיעשה מעשים שיתריסו כנגד התרבות הקיימת. כי התרבות כבר אוכלת את ההתרסות נגדה במזלג ובסכין ומפית תחובה בתוך הצוואר. אני מדלג קצת, ובכל זאת אני חש בשיפולי האפשרויות כאילו אני מתקרב לתכלית הגדולה שלי, ואולי זוהי שמתקרבת אליי כמו זחל ענקי שחי מתחת לאדמה. כך או כך קשה שלא לצאת לרחוב ולחוש את האפשרויות, ממותקות, זריזות, ניכרות בכל תנועה במרחב, ירך שעוברת בין פגושי מכונית, קרזה פוליטית מתרסלת של העם עם הגליל, מישהי צחורת אור שותה קפה ארוך כמו העצב שלה ובוהה מבעד לחיים, ריח תמים של נקניקיות, לסביות ידידותיות בדוכני מיץ טבעי, בדידויות מתחככות בבדידויות, ואנטרופיה נמשכת, שקטה, ואני הולך וכמעט מחייך, כמעט נוגע באנשים, כמעט גורם להם לחוש בקיומי. עוד בנייני משרדים, עוד כבישים, עוד נתיבים, עוד חנויות, עוד קניונים, עוד מרכזי ממשלה, עוד רמזורים, עוד גדרות, עוד מכשירי חשמל, עוד בגדים, עוד חומרי ניקוי, עוד מדפים בסופרמרקט, עוד ספרים, עוד מילים, עוד איברים. הכל נולד ומת כל הזמן, סירקולציה של כוח החיים, והכל נראה כמו לוגו של חברה שנקראת הנוי האנושי. כולם מתארים יופי במקומות בהם הוא כבר לא נמצא. והמשורר ישראל אלירז ממשיך משום מה למצוא יופי בשיטה במין עקשנות של מכונה נדירה. מה הוא רוצה הגיבור שלך? לאן הוא חותר? הוא לא יודע לאן הוא חותר. תראי, זו תחושה של מישהו שמנסה למצוא את מקומו בעולם בסך הכל. דרך הספרים ודרך הניתוח שלהם. הוא לא יודע לאן הוא חותר. הוא מרגיש שהעולם הולך כנגדו, שהוא חסר כוח והשפעה מינימלית, ובזה אני חושב שזה מה שמוביל אותו להתעסק דווקא בתנועות האלה ובספרים האלה ובדברים שהוא מתעסק בהם, אבל אין לו מושג לאן הוא הולך. אם כי בסופו של דבר, אני לא יודעת כמה זה ברור, אבל הפרק האחרון מסתיים באיזושהי צורה שאפשר לראות בה איזו אופציה של חצי נחמה. אחרי שהוא שוטט בכל מיני תחנות תרבות וחתרניות כאלה ואחרות ומוזיקה, הוא פתאום מוצא משהו דווקא בברנר. כן, אתה כותב שם על בחורף של ברנר, ועל הגיבור שנקרא ירמיהו פיירמן. כן. אבל אתה מגדיר את הפיירמן הזה של ברנר כאש שהעולם מנסה לכבות כל הזמן. נכון, כי מי שמכיר את הספר, אז פיירמן הוא גם מישהו דמות תלושה, שחיה בתחושה שהעולם כולו נגדה ולא מוצאת את מקומה, בגלל זה גם החיבור. יחד עם זאת, יכול להיות שרק אני רואה את זה כמובן, הוא מחפש, הדמות מחפשת בכל מיני מקומות רחוקים, ובסופו של דבר זה לא מקרי שזה נגמר דווקא בברנר. שזה אולי איזה מין איזה התחלה של חיבור מסוים. נחמה היא מילה גנרית מדי, והיא כבר משומשת מדי, וכבר היא משתמשים בה בכל. זה לא לגמרי נחמה, אבל זה אולי איזה נתיב
שהוא יתחיל כנראה, זאת אומרת הספר כמובן נגמר בזה, שהוא עשוי לפסוע בו ולתת לו איזה משהו דווקא ברנר, דווקא אחרי שהוא עשה את כל הסיבוב האינטרגלקטי הזה, כן? בסופו של דבר דווקא זה נגמר בברנר. אבל למה דווקא ברנר? מה הוא מציע? מה הוא מציע לו? מה זה הנתיב הזה? מעבר לזה של חזרה לספרות עברית, כן? לשורש. כן, זה חזרה של ספרות עברית, דבר ראשון, ויש לזה איזו משמעות מסוימת, שהוא מוצא דווקא, אני לא יודע כמה זה ניכר בטקסט, אבל, או שזה ניכר דווקא מהחוויות שלי, אבל, ולא של הדמות, אם כי יכול להיות שהן שותפות במידה מסוימת, אבל הוא פה ושם עוקץ את מה שלימדו אותו ואת מה שניסו לחנך אותו בתיכון ובספר יסודי. וגם אני, תראי, כל מה כשהייתי בתיכון ובבית ספר, כל מה שניסו ללמד אותי, זה היה דבר שלהם, של משרד החינוך, לא שייך לעולם שלי. כל השירים האלה של יהודה לוי ואנפין תבירול, הייתי צריך מילון כדי להבין על מה הם מדברים. זאת אומרת, זה לא היה חלק מהעולם, זה בא מגבוה, היית חייב לעשות את זה, לכן בתור אינסטינקט לא רוצה את זה, קחו את זה ממני, לא מעוניין בזה. וזה ניכר גם בכמה משפטים שהוא משחרר שם, אז דווקא הוא פתאום מוצא, כן, מגיע לברנר דרך איזה סיבוב מטורף כזה, למרות שסביר להניח שהציעו לו את ברנר שם במסגרת המנעד של משרד החינוך, הוא דווקא מגיע אליו מדרך אחרת, שהיא יותר נכונה, והוא כן מתחיל אולי, אני לא, כאילו כמובן לא המשכתי את זה, אבל ככה אני לפחות רואה את זה, שזה לא מקרי שזה דווקא ברנר. יש עוד דמות, הוא מזכיר כמה וכמה ספרים, אתה כותב שם על ז'ורג' פרק, כן. על איש ישן, שזה גם דמות שהיא קצת מזכירה בעצם את דמות החצי אוטיסט שלך בספר. כן, זה דמות מרתקת בעיניי וזה ספר אדיר. שוב אני חוזר לאיך הכל התחיל, אז אחרי ההרצאות אני התעסקתי בספר של פרק איש ישן וניסיתי גם לנתח אותו, וזה בדיוק התאים לי לדמות הזאת. יש שם דמות שלא בוחרת לא לחיות אבל לא למות. היא בוחרת איכשהו להתחיל באופן שיטתי לאבד מגע עם המציאות ועם כל מה שהיא מציעה. או כמו שאתה כותב, לצמצם את הממשק עם החיים למינימום ההכרחי. למינימום ההכרחי. למה? זהו, שם זה לא ברור למה היא עושה את זה. זה לא נובע מתוך איזושהי טראומה, מתוך איזושהי החלטה מאוד מנומקת. זה גם מה שהופך את זה למאוד מעניין. סך הכל מדובר שם, יש שם דמות שאנחנו לא יודעים עליה הרבה, שהוא סטודנט. אנחנו יודעים בהתחלה שהוא סטודנט, ואפילו הוא חי במין איזו סביבה כזאת, שיש לו כמה חברים סטודנטים, אבל הוא מחליט גם להתנתק מזה, לא בגלל שקרה משהו. הוא לא מנמק את זה, למה? אבל התהליך שהוא עובר, והכתיבה הנפלאה, זה ספר פשוט אדיר, ששוב, התאים כל כך, והתיישב הרמטית עם המסע הזה. וכשאתה עושה חשבון נפש, למה אתה כותב על הדמויות האלה שמארהרות בהתאבדות, בצמצום הממשק שלהן עם החיים, עם הממשי? למה לך?
רציני, לא רואה איך תופעה כזאת יכולה לקרות, אפשר, את יודעת, לקחת את זה אפילו למחאה החברתית של האחרונה אצלנו, שגם איזו אנרגיה אדירה שהשתחררה, אבל תראי מה קרה אחרי כמה חודשים, כל אחד חזר לחייו, כי צריך להמשיך לקום בבוקר. אבל מה זאת ההתרסה הזאת שכל כך חסרה לך, שאתה כותב שהיום היא כבר כמעט לא קיימת, כי היום כולם, אתה יודע, חותרים אל הנוחות, אתה גם מצטט מסה מאוד מעניינת שכתבה אורנה קזין על הנוחות, כן, שזה מין ערך עליון, והיום אף אחד לא חותר כנגד שום דבר ולא מטריס. אתה כותב, העולם אומנם לא מתפוצץ, לא נחרב, אבל הוא מתקרסם לאיתו על ידי תולעי החמדנות והאטימות, על ידי חפרפרות של ניוון רוחני, חולדות של תוכן שיווקי, בואשים של חסויות. כל עוד לא פורצת מלחמה גדולה שמחלה הכל, שמעיפה איברים מדממים לכל עבר, פרחי הנוי הללו ממשיכים לפרוח ולהפיץ ניוון מתוק. כן, כל החסויות והניוון הרוחני והתוכן השיווקי וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, זו תרבות שלא מקדמת התרסה, להפך. נכון, היא בולעת אותה מיד, גם אם היא קיימת. הכל, כתוב שם שאנחנו חלק ממרכז גדול ואינסופי כמו היקום. כן. אבל זה היה אחרת בשנות ה-60, בשנות ה-70, זאת אומרת, כל התנועות שאתה מתאר פה, הם צמחו מרקע... תראי את הדאדה והסוריאליזם, הם צמחו... זאת אומרת, תמיד קשה היה להתנגד לזרם מרכזי. לא, הדאדה היא תנועה שצמחה כמחאה על מלחמת העולם הראשונה, שהייתה זעזוע עמוק בקדמה ובכל מה שהביא את אירופה רגע לפני המלחמה. זאת אומרת, הם לא האמינו שדבר היום ונורא כזה עלול לקרות, והוא קרה, והם הרגישו, אוקיי, עם כל הקדמה והמדע והאומנויות הביאו אותנו למלחמה כזאת, כנראה שעשינו משהו לא נכון, אנחנו צריכים למחוק את הכל ולנסות לעשות משהו אחר לגמרי. עכשיו, דור הביט, כמובן, הסוריאליזם צמח מתוך הדאדה, קצת שינה קצת את האג'נדה שלו למשהו קצת יותר על החלום ועל הטירוף, ופחות רק מרד בשם המרד. ודור הביט היא תנועת מחאה, אבל עם פחות עוצמות מחאתיות, למרות ששוב, את יודעת, הדור הביט התחילו בעצם בסוף שנות ה-40, ותרבות הנגד וילדי הפרחים התחילו בשנות ה-60, ואימצו אותם כאיזה אייקונים, כדוברי הדור, אבל דור הביט, בגלל זה אנחנו רואים אותם ככל כך משמעותיים. הם התחילו גם כניסיון להתריס, לעשות משהו אחר, אותם סטודנטים שנפגשו בקולומביה, כנגד השמרנות, ושהם קלטו מהמרצים שלהם ומהספרות ומהשירה שלהם, והם הושפעו. זאת אומרת, בורוז טוען שהושפע רבות מהסוריאליזם, ואפשר לראות את זה בהמון דרכים. אבל למה לדעתך נעלמה התרסה היום? למה נעלמה התרסה היום? תראי, אין לי איזו תשובה חד משמעית. תלוי, אני חושב אתה לא מוצא אותה, אבל קצת בשוליים? איפה השוליים האלה? אני מנסה להסתכל עליהם. אני חושב שכל מי שלכאורה נמצא בשוליים, המטרה שלו היא מהר מאוד לצאת מהשוליים ולהיכנס לתוך האוטוסטרדה. כי מה? כי מחפשים להתפרנס? כי בעצם הכסף במובן מסוים כן, לא באופן חד משמעי, כי הרי כל דבר שאנחנו נגיד הוא רלוונטי רק לחלק. תראי, אני חושב שהמחאה החברתית, ששוב דבר, היא סוג של התרסה, לא אומנותית ולא ספרותית, כי אם מצאתי איזשהו מצאתי כמה מחנים משותפים בין התנועות החתרניות, זה מין תחושה בקרב האנשים הדומיננטיים שהם חסרי כוח והשפעה, והעולם נשלט בידי בעלי הכוח, והם רוצים לעשות איזשהו אקט של כוח כנגד מי שמחזיק בכל האמצעים. אז גם מחאות חברתיות הן במובן מסוים משהו כזה. אבל כמו שכתוב בספר, בא הקפיטליזם, בא השיטה, בא המרכז ובולע
את זה, ואיך שהוא סופג את זה בזרם הגולף שלו, וקצת משתק ומביית וממתג את זה. ואת רואה את גיבורי המחאה, חלקם התפוגגו לתוך הכנסת, חלקם ניסו למנף אי אלו קריירות. זה לא שאני שופט עכשיו משהו, אני רק מתאר את זה, שזה בדיוק אותו דבר. בעצם. זה אחרי האנרגיה האדירה הזאת, אוקיי. ההתקבלות זה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות להם. אנרגיה, המפץ הגדול, עכשיו צריך לבנות את ה... כן. מה נשמע עכשיו? שמענו את פינק פלויד בהתחלה, See Emily Play. עכשיו אנחנו נשמע... אתה מדבר לא מעט על סיד בארט. על סיד בארט בלבד, כי זה באמת איזה מודל אומנותי יוצא דופן וחריג, כמישהו שלא התפשר לרגע ולא הסכים להיות חלק משום דבר ושילם על כך מחיר כבד. אז שמענו את See Emily Play, שזה שיר אחד. עכשיו, אני גיליתי לאחרונה זמר הולנדי שנקרא ז'אקו גארדנר, שהוציא אלבום בשנה שעברה, שהצהיר על עצמו שהוא במובן מסוים ממשיך דרכו של סיד בארט. שאותו אנחנו שומעים עכשיו ברקע, את סיד בארט, אבל תכף נעבור להולנדי. כן, שזה נורא משונה במובן מסוים. וכמובן המוזיקה שלו היא נפלאה והיא קצת אחרת ויש בה כל מיני ממדים שונים, אבל עדיין זה כאילו אם סיד בארט היה נולד וחי היום בתקופה אחרת, אולי ככה הוא היה נשמע במובן מסוים. אין בו בז'אקו גארדנר את האפלה של סיד בארט, את הרגע לפני שהטירוף מכסה את הכל. יש פה עדיין, אבל תראי, יש משהו שמאפיין את סיד בארט וגם את המוזיקה הפסיכדלית, הרוק הפסיכדלי של שנות ה-60, שהיה בזה משהו גם מאוד נאיבי, מאוד ילדי. כתבו שם על גלידה ועל ילדות ועל קרוסלות ועל חיות ועל ממתקים, והיה בזה משהו רגע לפני שהאטום הזה הולך ונחרב לחלוטין, ואני מרגיש שסיד בארט הרגיש שהאטום הזה הולך ונחרב לחלוטין. וז'אקו גארדנר הוא איזשהו גלגול מבוית במידה מסוימת, שסיד בארט אין בו את הטירוף הזה שהולך ומכסה את איך, אבל הוא גם יש בו משהו מאוד ילדי, מאוד נאיבי, אבל גם קצת מודע לעצמו, אבל עדיין זה מוזיקה שאפשר למתוח איזשהו קו בינו לבין סיד בארט. ואני יכול להגיד שבספטמבר האחרון הייתי באיזה רזידנסי של כותבים בניו יורק, וקצת ערכתי שם ושכתבתי את על החתרנות, ואז גיליתי גם את ז'אקו גארדנר דרך יוטיוב, והתחלתי לשמוע אותו שוב ושוב. הוא כאילו במובן מסוים, למרות שהוא לא מוזכר שם, כי הוא, את יודעת, הוא סך הכל צעיר והוציא את האלבום ב-2013, אבל הוא חלק מהספר הזה. אז בואו נשמע אותו, ז'אקו גארדנר.
רשת א' בסימן קריאה עם הסופר והעורך עמיחי שלו. כאן באולפן שירי לב-ארי אנחנו מדברים עמיחי על הספר החדש שלך על החתרנות. דיברנו עד עכשיו על המסה שפותחת את הספר, ועכשיו נדבר על הנובלה שמופיעה בחלק השני, נקראת הסרטנים של סטלין. אולי תסביר קודם את הכותרת, כי את הרקע אמרנו בהתחלה. ואז יהיה ספוילר, כי אני אקלקל איזה משהו מאוד מהותי שעוד אז לא אוקיי, קרה. אז ננסה לעקוף את הספוילר הזה. נספר רק שבמרכז הנובלה עומד ארקדי, חייל שמוצאו בברית המועצות, והוא משרת באיזה בסיס צבאי נידח עם כמה חבר'ה, קצת, כל הסיפור עצמו הוא קצת הזייתי, כן? הוא הזייתי, אני אגיד לך, הרעיון לנובלה הזאת התחיל בשירות הצבאי שלי. שמצא את דרכו לעוד ספר, לרומן שלם שלך שנקרא הנפשיים, על חבר'ה ששירתו בצבא עם סעיף נפשי כבד. אבל זה משהו אחר לגמרי. במסגרת הטירונות שלי, זה היה בשנת 91 או 92, זה היה אחד החורפים הכי קשים, אני חושב. זה באמת חורף של הצפות וכמויות גשם אדירות. והייתי טירון במחנה דותן ליד ג'נין, וכל הזמן ירד שלג וברד וגשם. ואז לא זוכר אם זה היה בוקר או צהריים או ערב, בא המ"פ ואמר, טוב, אתה ואתה בואו איתי לאוטו. טוב, אנחנו עושים לאוטו, ככה, אתה יודעת, הוא מ"פ, נותנים לו כבוד, בכל זאת הוא הסכים להגיד לנו שאנחנו צריכים לעזור בשמירה איפשהו. אנחנו נוסעים, בדרכים לא דרכים, הכל בוץ. הייתי בטוח שאני אתקע איזה פעמיים. אני לא זוכר כמה זמן נסענו היום, את הזיכרון כבר לא מה שהיה, אבל בראש שלי זה שעות, למרות שזה בטח היה פחות. ואז אנחנו מגיעים לאיזה בסיס באמצע שום מקום, באמת שומם, גשום, שאין בו שום דבר חוץ מאיזה 2-3 צריפים קטנים, וחייל אחד, שמה שהוא עושה בצבא זה להיות בבסיס הזה. הוא שם לבד. זה סיפור אמיתי, כן? לא רזית אותו. זה סיפור אמיתי, ומביאים לו מדי פעם טירונים שקצת ככה ישמרו, והוא יוכל לנסוע לאיזה יום אחד, לעשות משהו כזה, להחליף אותו, שיש שם מישהו ואין שם שום דבר. זאת אומרת, זה מקום מאוד מבודד. עכשיו תראי, זה גם, את יודעת, זה זיכרון, ברגע ששולפים אותו שוב ושוב במהלך הזמן, הוא מאבד קצת קשר לדבר הראשוני. אז זה הסיפור שאני מספר לעצמי שהוא קרוב למציאות. אני לא יודע אם זה מה שהוא עשה בצבא, יכול להיות שהוא עשה את זה תקופה מסוימת, אבל אין לי שום ספק שהוא היה לבד בבסיס הזה, וזה הדהים אותי. מה הוא עושה שם כל הזמן הזה לבד? מה, הוא לא מתחרפן, הוא לא משתגע? ואתה יודע, זה נשאר שם, כל התוספות שעל זה כבר תוספות שלי, אבל הגרעין נבע מזה. יש משהו גם בנובלה הזאת וגם בנפשיים, עם תחושת נידחות כזאת. הגיבורים שלך הם כאילו נמצאים במקום נידח, ומנסים להגיע אל איזשהו מקום אחר, לא ברור מהו. זה גם קיים במסה שפותחת את הספר. מקום נידח. כן, תראי, איזה שוליים. זה קשור לדברים שדיברנו. אף אחד לא זוכר את קיומם בכלל. זה קשור לדברים שדיברנו עליהם קודם. איזה מין איזה קורלציה למצבם הנפשי ולמקומם בחיים. זאת אומרת, יכולתי לקחת דמות כמו ארקדי ולשים אותו בלב הקריה. עצם זה שלקחת את ארקדי, זאת אומרת, כגיבור שמספר על הכל בדמות, בגוף ראשון. וארקדי הוא, זאת אומרת, בחרת לך דמות שאתה לא, אתה יליד הארץ, אתה גדלת בראשון לציון, אתה לקחת לך דמות כביכול מהשוליים של החברה, כן? את המהגר, את זה שעולמו נשבר, נקטע. למרות שלא מדובר שם על עולמו שנשבר ונקטע. אני בכוונה נמנעתי מלתת איזה שהם מידעים היסטוריים לגביו, מאיפה שהוא צמח. ברגע שקראת לו ארקדי, אתה יודע שהוא כבר לא ישראלי ותיק. נכון, אני חושב שדווקא הדבר המשמעותי בהקשר ברית המועצות היא מה שהרס"ר אומר לו על עולים מברית המועצות, שבעצם שיגיד תודה שהוא הגיע לפה, כי בדרך כלל הם הראשונים ששולחים אותם למקומות הכי מסוכנים. זאת אומרת, זה משהו שדווקא עלה לי בראש בעקבות איזה מאמר של אמנון אבות, שאוהב להצליף ללא רחם בבורגנות הישראלית, והוא כתב באיזשהו הקשר, אני חושב באיזה מאמר ארוך שהוא כתב על התגנבות יחידים ועל אישה בורחת מבשורה,
הוא מיפה שם, לא בצורה מדעית, אבל איזושהי מעמדות בחברה הישראלית. זה לאו דווקא מעמדות כלכליים או מעמדות קלאסיים, או אפילו מעמדות בסגנון ימי הביניים, אבל הוא כן טען שהבורגנים כבר פחות ופחות מוכנים לשלם את מחיר ההרוגים. פחות ופחות מוכנים לשלוח את הילדים שלהם למקומות מסוכנים, והוא טוען שיש יחידות שהתפקידים שלהם מאוד מסוכנים, שלא כולן מורכבות מאחוז גבוה מאוד של עולים חדשים מברית המועצות ומאתיופיה, וזה לא מקרי. כן. זאת אומרת, הבורגנות, איך שהיא מצאה את עצמה דרך הבנים שלה ביחידות, אמנם יחידות לוחמות עדיין ויחידות מובחרות, אבל יחידות לא שפחות נמצאות בקו האש התמידי, כן. וברמת סיכון פחותה. אז זה משם, זה נתן לי את הרקע הזה, למרות שזהו, זה בלבד. אבל עמיחי, אתה כותב בגוף ראשון על ארקדי, וברומן הקודם שלך, ילדה גדולה, אתה כותב ספר שלם שהוא מנקודת מבט נשית של שתי צעירות, צעירה, שהיא שמנה, גדולת גוף, כן? ומתאבת את הגוף שלה. והתיאורים שלך, אני זוכרת משם, הם ממש, אתה יודע, כאילו היית אישה גדולה ומתאבת את גופה. טוב, זה מחמאה. נכון, אבל זה יכולת, אבל זו גם בחירה שלך להיכנס למה שהיום אפשר לכנות האחר, כן? תראי, סמי ברדוגו לימד אותי את זה, בנפשיים. סמי ברדוגו סופר וגם עורך, ערך את ספריך. עשינו איזשהו תרגיל אז, ודיברנו על זה, ומתוך זה למדתי גם, אני חושב, אני כבר לא זוכר, שהנפשים לא נכתב בגוף ראשון בהתחלה. או שנכתב בגוף ראשון, אבל לא בזמן הווה. והוא הראה לי, הוא כמו הרים איזו סמיכה פואטית מסוימת, והוא הראה לי שגוף ראשון וזמן הווה, כאילו הדרך הכי חסרת עכבות, וחסרת חסמים להיכנס לתוך דמות ולתאר אותה. זאת אומרת, זה עובד עבורי, ברור שהספרות מלאה בדמויות שנכתבות בגוף שני ובגוף שלישי, הן דמויות נפלאות, אבל לי יותר קל להיכנס לתוך האור של דמות מסוימת, אם אני כותב מתוכה. יכול להיות שבעתיד אני מנסה לעשות איזשהם טכניקות והסוואות מסוימות, וקודם לכתוב בגוף ראשון, אני לא יודע. עד עתה זה עבד לי, אני חושב שזה לא יכול עבורי, זאת אומרת, על סמך דברים שכבר כתבתי, זה לא יכול היה לעבוד אחרת. בטח לא כשמנסים לכתוב מתוך גוף ועיניים ונפש של בחורה. עמיחי, נשמע עוד ז'אקו גרדנר אחד? בשמחה. The One-Eyed King. Sitting by the old road again, waiting for a letter for a friend, thinking about the old days again, drifting down a river with no end. What the life I see tells me nothing's wrong with me.
רשת א' בסימן קריאה, אנחנו עם עמיחי שלו, כאן באולפן שירי לב-ארי. עמיחי, אנחנו מדברים על החתרנות, ספרך החדש, יש בו גם מסה וגם נובלה, ואני רוצה לשאול אותך שאלה ששואלים סופרים, מתי ואיך התחלת לכתוב? האם אתה זוכר את עצמך תמיד כאדם כותב? תראי, כמו לא מעט ילדים, אז עשיתי ניסיונות כאלה מגוחכים בתור ילד. אני זוכר שכתבתי פעם רומן באיזה גיל 10-11, מגוחך לחלוטין, וזנחתי את זה. והאמת שאצלי זה בא מתוך ההתעסקות במוזיקה ובפזמונים ובטקסטים. אלה הדברים החצי רציניים הראשונים שכתבתי. כי תקופה מסוימת, כאילו בעיקר בגיל הנעורים, למרות שהספרים היו חלק מהחיים שלי, ניגנתי על גיטרה חשמלית ובלהקות, ושם חשבתי שאני רוצה להגיע. יש לך ספר שלם שהוא כולו בעקבות נושא המגבעת, כן? הלהקה הירושלמית שפרחה. כן, אז גם אני עשיתי אלו ניסיונות, ואת יודעת, מתוך המוזיקה באו ניסיונות לכתוב טקסטים ושירים. הניסיונות הפרוזאיים הם באו בגיל יותר מאוחר, אני מוכרח לציין. זה התחיל אצלי מפזמונים ושירים. אני כבר בגיל הזה 17.5-18 פרסמתי שירים בעכשיו ובעל הנשמר ובכל מיני דברים שהיו אז, וזנחתי את זה. ואז בגיל קצת יותר מאוחר שוב חזרתי לפרוזה. זאת היו שנים לא מעטות של ככה כתבתי בעיקר לעצמי ולא עשיתי עם זה שום דבר. חיפשתי את עצמי, הייתי תלוש במידה מסוימת כמו הגיבורים שלי. כן, אתה בניגוד לתלוש של ברנר ושל תלושי הספרות העברית המודרנית, אתה גדלת בראשון לציון, עיר ואם בישראל, כן, המרכז של המרכז. התבגרת בשנות ה-80, כמו עוד כמה אנשים שאני מכירה, גם מעולם הספרות, והיה שם איזה שילוב של, כן, של להיות בעיר שהיא ליד העיר הגדולה, שהיא בכל זאת איזה סוג של פריפריה, אולי לחלום על הסצנות התרבותיות של העיר הגדולה, לשמוע הרבה מוזיקה. זה מופיע ברומן הראשון שלך, בימי הפופ, שכתבת אותו ב-2004, ואחר כך פרסמת מחדש אחרי כמה שנים, ימי הפופ, כן? של שנות ה-80. כן, אבל אני לא חושב שהיה אז בתור נערים ראינו איזשהו חיץ בינינו לבין איזה מושג של עיר גדולה שמתרחשת לא רחוק. לא, גם זה לא היה מקום בעל תודעה פריפריאלית כמובן. זה היה מין משהו שהוא עמד בפני עצמו. סך הכל, אני חושב ששנות ה-80 התאפיינו בהתחלה של פתיחה של אילו ערוצים לעולם הגדול דווקא, וכמובן תל אביב יכול להיות חלק מזה, אבל הפופ ומכשירי הוידאו וטלוויזיה שמתחילים לראות, אתה דווקא מגלה את העולם בהתחלה ופחות את תל אביב. תל אביב הגיע בגיל יותר מאוחר שכבר לא הייתי בראשון, הייתי בהרצליה, זה אמנם לא רחוק, אבל זה קו אוטובוס אחד ואת בתל אביב, זה אפילו יותר קרוב מראשון, אז לא... זאת אומרת, אף פעם גם לא ראיתי בתל אביב איזשהו משהו רומנטי ואידילי, ולא, כאילו התייחסתי אליה כמובנת מאליה. כמובן שמות שגרתי בה כמה שנים טובות כמובן, אבל אני רואה אותה כמו שהיא ולא צובע אותה באיל צבעים אחרים, לא בהירים יותר ולא כהים יותר. ועל מה אתה עובד בימים אלה? על שום דבר, האמת. פה הגיבור שלך, מותר גם לא להיות תכליתי. תראי, אצלי כתיבה היא לא משהו שאני כותב. אני לא כותב כל הזמן פרוזה. אני כותב בתקופות מסוימות שיש לי זמן ושיש לי מה לכתוב. יש לי עוד רומן שסיימתי, אבל ייקח זמן עד שהוא ככה יצא מתוך ההארד דיסק ויטייל בעולם, ואין לי שום רעיון חדש על מה לכתוב. אני חושב שהרומן הזה יתפרסם בטח אולי בטווח של שנה, שנתיים, ואחריו אני לא יודע מה יהיה, כי באמת אני מרגיש שהגעתי זה לנקודה שאני צריך קצת להמציא את עצמי מחדש, לאתגר את עצמי מחדש. להפסיק עם הגיבורים האוטיסטיים. וגם פחות, יש לי פחות רצון לכתוב עוד רומן עלילתי. יש משהו במסה שמאוד קוסם לי, כי תחשבי על זה בעצם, מסה היא איך את יכולה לשפוט מסה בעיניים ביקורתיות? זאת אומרת, בניגוד ליצירה פרוזאית, את לא יכולה לדבר על ציר עלילה, על דמויות, על דברים כאלה. היא צריכה להיות מעניינת והיא צריכה להיות כתובה היטב. את לא יכולה להגיד עוד דברים עליה.
ולכותב זה מין איזה טריטוריה אנרכיסטית אדירה שהוא יכול לעשות בה כל מה שעולה על רוחו מבלי להתחשב ושום עורך כזה או אחר. אני מאוד אוהב עורכים שלא הבנת זה משהו יכול להגיד לו לא עושים ככה אלא עושים ככה זאת אומרת זה משהו שהוא הטריטוריה הכי אינטימית ופרטית ואנרכיסטית ופראית וזה פשוט יש לי הרגשה שלשם אני אלך, אין לי מושג עוד לאן, אבל תדעת כאילו תכנונים לראש לחוד ומעשים לחוד, אני לא יודע מה יהיה. עמיחי שלו, אני רוצה להודות לך מאוד על השיחה הזאת.